ויועצי המשכנתאות הם בעניין הזה אמצעי רב חשיבות ליצירת תחרות בין הבנקים. צריך להבין שבשביל זוג צעיר, עסקה של הלוואה של מאות אלפי שקלים ומיליוני שקלים, זה עסקה מאוד מורכבת, מאוד מסובכת. יש פערי מידע עצומים בין הזוג הצעיר שרוצה לרכוש דירה לבין הבנק, והבנקים יכולים לנצל את פערי המידע האלה לטובתם. נכנסים יועצי המשכנתאות ומגשרים על פערי המידע האלה, מתחרים בין הבנקים, מביאים ללקוח הצעה זולה יותר, ו...